שלום וברכה לכולם. יום שישי, ערב שבת קודש. כמובן, אני מזכיר לעצמי על הדרך, מי שיכול לזכור את חברים. אנחנו אומנם יש שעון קיץ, שקיעה מאוחרת, אבל לפי דווקא בזה אפשר להגיד, יש זמן, ואז בסוף הכל בלחץ. להכין הכל מוקדם, לעשות הכל מוקדם, וגם ברוגע, בשלווה, בשמחה יותר. להפך, דווקא שזה יום שישי ארוך, אפשר יותר להכניס גם את השמחה ואת האווירה הטובה לפני שבת, וגם בשבת עצמה. אנחנו קוראים בתורה בפרק י"ט, פסוק י"ז, לא תשנא את אחיך ביואבך, הוכח תוכח את עמיתך ולא תשא עליו חטא. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלים כל ישראל אמן. מה זה לא תשנא את אחיך ביואבך? אדם רואה יהודי אחר שעושה איזה משהו לא טוב. אומר, אל תשנא אותו עכשיו בלב, תגיד, תראה איך הוא מתנהג, תראה מה הוא עושה ותפתח את השנאה הזאת. תיגש אליו יפה בעדינות, תוכח את עמיתך, כמובן הוכחה בצורה יפה, לא בבושות, לא לפני כולם, בצורה הכי נחמדה שיכולה להיות. ואומר רבנו האור החיים הקדוש, ולא תישא עליו חטא, אתם יודעים מה הפירוש? אומר, לפעמים אתה רואה בן אדם עושה משהו, שאתה רואה בעיניים שלך שזה נראה שהוא עושה משהו לא טוב. עכשיו אם אתה לא תדבר איתו, אתה תפתח ותחשוב עליו ותחשוד בו דברים. דבר ראשון, תדון אותו לכף זכות. לך תדע מה הוא עושה. אולי אם תשאל אותו למה עשית כך וכך, ותשמע תשובה ותגיד, וואי, לא חשבתי על זה. דבר ראשון, אל תישא עליו חטא. אל תגיד, שמע, זה רע, זה עושה עבירות, זה עושה משהו לא טוב. תיגש אליו, תדבר איתו, ואז יהיה אחד מהשתיים, אומר רבנו האור החיים הקדוש. או שתשמע ממנו תשובה למה הוא עושה את זה, ותראה שזה לא עבירה, אלא פשוט אתה הסתכלת על זה בצורה לא נכונה, וזה הכוונה, הבאת דן את כל אדם מכף זכות. או שהוא באמת לא יודע שזה דבר לא טוב מה שהוא עושה, וזה שאתה תדבר איתו יפה, אתה תמנע ממנו לעשות הלאה להתנהג בצורה לא יפה, אתה תמנע לנו את העבירות האלה. ותשימו לב, אומר רבנו האור החיים הקדוש, כתוב מיד אחר כך, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך אני השם. אומר רבנו האור החיים הקדוש, מה זה? תדע לך שהקדוש ברוך הוא, מתי הקדוש, נקרא לכם את הלשון של האור החיים הקדוש, שבאמצעות ייחוד הלבבות, שעם ישראל, כן? מתייחד שמו יתברך להיות שכל עם ישראל המנפה שם הוויה ברוך הוא, לכתיב כחלק השם אמור. לכן יש עניין של אהבת אחים, ולא חס ושלום הפירוד הזה. השם מזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שלכולנו יום טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך, ובשורות טובות.